מספרת. כשהייתי בת 12, ילדים קראו לי בשמות כמו מפגרת, לוזרית ותינוקת. גלית בת 16 מספרת. הציגו לי מילולית בתקופת היסודי. יונתן בן 18 מספר. ילדים קראו לי בשמות. אתם בטח חושבים לעצמכם, למה שידברו אליהם ככה? אתם יודעים מה הדבר היחיד המשותף בין הילדים האלה? לכולם יש תסמונת דאון. בשביל הרבה אנשים, ברגע שאומרים להם שלילדים האלה יש תסמונת דאון, זה נשמע להם הגיוני. אולי לא לגיטימי, אבל הגיוני. זה המצב היום. אין מה להתווכח. אבל זה לא חייב להיות ככה, ואני פה בשביל לשנות את זה. שלום. אני גל סגב, מכיתה בפיסטוק בבית ספר אשכולות בנימינה. אני שר בלהקת כל המלאכים, המשלבת בין ילדים עם תסמונת דאון וילדים מכילים. ילדים שעוזרים לילדי תסמונת הדאון. והמסר שאני רוצה להעביר היום הוא כל הילדים שווים. תסמונת דאון היא מצב בו ילד נולד עם עותק נוסף של כרומוזום 21. המראה של ילד עם תסמונת דאון מאוד ייחודי. צוואר קצר, פנים שטוחות, ראש אוזניים ופה קטנים, עיניים נטויות כלפי מעלה, ורוב הילדים שאני מכיר תמיד מחייכים. בנוסף לכל הקשיים האלה, ילדים הסובלים מתסמונת דאון, אין חיי יום יום פשוטים. יש להם קשיים בהליכה, לוקח להם יותר זמן ללמוד ולהבין דברים חדשים, קשיי דיבור ובעיות בריאותיות שונות. ולמרות כל הקשיים האלה, ילדים הסובלים מתסמונת דאון יכולים להשתתף בהרבה פעילויות, כמו כל הילדים. משחק, פעילות גופנית, ריקוד, שירה, ובעצם כל דבר. בנוסף לכל הקשיים האלה, בנוסף לכל הקשיים שלהם, יש אנשים שמקשים עליהם עוד יותר בכך שהם לא מקבלים אותם. יש אנשים שחושבים שזאת מחלה מדבקת, ויש אנשים שסתם רעים אליהם בגלל המראה החיצוני שלהם. ואני אומר, למה להקשות עליהם יותר? הם בני אדם כמו כולנו. יש להם רגשות, יכולות ורצונות. למה שלא יקבלו את זה כמו לכולנו? ממחקרים עולה שהתקדמיות ברפואה ופעולות חברתיות עם אנשים תסמונת הדאון עוזרים, משפרים את מצבם. אנחנו יכולים לעזור להם. לדוגמה, בלהקה הבאה נשאר, יש ילדים תסמונת דאון. לכל אחד יש חלום. אחת אוהבת לשיר, אחד אוהב לתופף, ואחרת אוהבת לרקוד. למה? אנחנו בלהקה עוזרים להם להגשים את החלומות האלה, כמו כל הילדים. כשאני שר איתם על הבמה, אני מתמלא בשמחה וגאווה. אני חושב שלקבל את כל האנשים, את כל הילדים, זה יעבור אותנו לחברה מכילה, מגוונת ואוהבת. לסיכום. אני מקווה שבעקבות מהנאום שלי, בפעם הבאה שתפגשו ילד עם תסמונת דאון, תיתנו לו הזדמנות. ואולי אפילו תגלו חבר חדש. מהניסיון שלי בלהקה, כשתכירו את הילדים האלה, תתמלאו בשמחה. כי הם מביאים צחוק ואהבה לכל מקום. ותזכרו, כל הילדים שווים.